אמרתי היום למישהו בבוקר, דבר שכותב הראש, אחד מהראשונים, כמה היינו ניצלים אם היינו מקיימים דברי רבותינו. כותב הראש באורחותיו, אם רצונך להסתיר דבר משונאך, אל תגלהו לאוהבך. יש דבר שאני לא רוצה שהשונא שלי ידע. הדבר ראשון, אל תספר את זה לאוהב שלך. סודך כל זמן שלא גיליתו הוא אסירך, אבל משעה שגיליתו אתה אסירו. אל תתעבר לריב לא לך. עזוב אותי. בא מישהו אולי אומר, תשמע, יש לי ויכוח איתו, בוא, אנחנו באנו שתינו תשפוט. לא רוצה לשפוט, עזוב אותי. לא רוצה לשפוט, תרד ממני. לא רוצה לדעת, לא רוצה לשמוע. זה לא מעניין אותי. זהו. מי זאת עולה? אתה רוצה להתעלות מן המדבר. תתרחק מחברת בני אדם. לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת בין הבריות. אבל לא יאמין אדם בחברים. היה איזה בן אחד, מספר הבן איש חי, שהיה לו הרבה חברים. קרא לו אבא שלו, אמר לו, בני, אני רואה שיש לך הרבה חברים. כמה חברים יש לך, מותק? אז הוא אמר לו, דודי, שימי, מיקי, ויקי, תיקי, 110. אומר לו, וכמה המעגל הראשון שלך? 30. אז אמר לו, בני, אתה לא יודע מה זה החיים. אמר לו, מה זה, אבל למה כמה חברים יש לך? אומר לו, 1.5. מי זה 1.5? אמר לו, פלוני, 1, ואלמוני, 0.5. אז אמר לו, אבא, מה? אמר לו, בוא. לקח אותו לבית המטבחיים. שחטו כבש. שם אותו בשק. השק התמלא מסביב בדם. נצבע באדום. האבא קשר את זה. ואמר לו, לך לכל החברים שלך. תדפוק להם בבית. ותגיד להם עכשיו באמצע הלילה, תשמעו, הרגתי מישהו רוצים אחריי. תחביאו אותי אצלכם בבית. ותראה להם את השק. כל 100 חברים שלו. לא, אשתי לא מסכימה, אמא שלי תהרוג אותי, לא, אני לא יכול, לא, כן. כל 100 לא קיבלו אותו. אמר לו, בוא עכשיו אני אשלח אותך לחצי חבר שלי. לא לשלם. דפק לו באמצע הלילה. אמר לו, אתה הבן של פלוני, פה, הכניס אותו, קודם תשתה, עזוב, שים את הראש בצד, נסתדר. מה שים את הראש בצד? תרגע, קודם כל תרגע. לא קרה כלום, לא נורא. השם נתן, השם לקח. מה עכשיו אתה? והוא ידע הרי שזה סתם הצגה, אבל לא משנה. ישב. חזר לאבא שלו בוכה. אמר לו, אבא, את הכספים שלי, את הכבוד שלי, את החיים שלי, בזבזתי על החברים האלה. כולם שקרנים, כולם רמאים. אמר לו, אני אמרתי לך, בני, סודך אל תגלהו לאיש. חברים יש רק בקופת חולים, באגד, בדן. אין היום חברים. מרן החידה כתב לפני 250 שנה. מרן החידה כתב, וקנה לך חבר, אל תקרא וקנה אלא וקנה לך חבר. אתם יודעים מי החבר האמיתי? כך מרן הרב עובדיה תמיד היה אומר לי בילדותי, תיקח את העט, תכתוב ספרים, תיקח את העט, הקנה, הקולמוס, זה החבר. תכתוב, תסכם, תכתוב, תוציא ספרים, תוציא, מה יעמוד לך בסוף ימיך? זה החברים. חברים אחרים עוד לא נוטלים ידיים מהלוויה, כבר צוחקים ושמים מוזיקה פול ווליום ונוסעים. אין חברים, אין. הכל שקר. יש לך כסף, יש לך מכונית, יש לך כבוד, כולם סביבך. הפרה נותנת חלב, יאללה, נותנים לה תבן. הפסיקה לתת חלב, שחיטה. העולם הזה הוא עולם שקר.
אחד מתנאי ההתעלות זה התבודדות מחברת בני אדם. תהיה חבר סטטי עם כולם, סודך אל תגלהו לאיש. וכל אחד פה יודע כמה יכל להציל את עצמו בחיים, אלמלא ידע לשמור את עצמו מחברת בני אדם, כפי ששלמה המלך החכם מכל אדם מלמד אותנו. מי זאת עולה? אתה רוצה להתעלות? שיהיה לך טוב בפרנסה, שיהיה לך טוב. אל תגלה לאף אחד מה נכנס לך, מה קנית, מה מכרת. עזוב. רק בדרך כזאת יכול אדם להתעלות ברוחני ובגשמי.